הסיבוב הבא הוא כזה דבר, יש פה משלוח מנות, בסדר? מאוד מותאים, אמא של רון הכינה. הקבוצה האדומה, הסיבובים היו עכשיו עם אסתר מלכה, נכון? אז הקבוצה האדומה מקבלת את המשלוח מנות. אתם צריכים להחביא אותו באחת המחולות בשטח, אוקיי? אתם תהיו בפנים. באחת המחולות בשטח, רק במחולות, ורק במקום שאפשר להגיע אליו. זאת אומרת, לא על גג של מחולה או משהו כזה. המטרה של האדומים זה להגן על המשלוח מנות בחירוף נפש, והמטרה של הצהובים זה לגנוב את המשלוח מנות ולהביא אותו לכאן. אם הצהובים יצליחו להביא את המשלוח מנות לכאן, שהוא שלם, אז תזכו לאכול אותו. אם האדומים יצליחו להגן על המשלוח מנות במשך חצי שעה, אז הם יאכלו אותו. לא בחתיכות. ושלם, זאת אומרת שהוא לא יתפרק. יש? יאללה, אדומים.